עכשיו בגלי צה"ל, יעקב עגמון עם שאלות אישיות הבית של החיילים, גלי צה"ל שלום לכם מגלי צה"ל, מיד נשמיע בשידור חוזר את התוכנית שאלות אישיות והפעם יעקב עגמון מארח את אלי לפיד התוכנית שודרה לראשונה ביולי 2017 האזנה נעימה יעקב עגמון מארח את השדרן אלי לפיד אלי לפיד, מי אתה? אני בן אדם שעוסק במוזיקה, וזה התחביב הכי גדול שלי, ועכשיו אני יצאתי לחופשי. כלומר? הייתי מספר שנים ברשות השידור, ועכשיו כבר לא. מהפליטים שסולקו. כן. הייתה לך ברירה אחרת? יכולת להישאר? לא, לא יכולתי להישאר. כולם פוטרו, וגם אלה שהמשיכו עם התאגיד, בעצם התחילו מההתחלה, כי הם פוטרו קודם, ואחר כך התקבלו התאגיד כמתחילים, ועכשיו כבר אין קביעות, והם עובדים שם בזמן שאול, עד שלמישהו יתחשק אחרת. בואו נחליט שאנחנו נדבר גלויות על המצב, כדי שנוכל... אתה נהדר. יצאת עם שנאה? ממש לא, בשמחה הייתי אומר אפילו, כי ברגע שנגמר השידור הציבורי לתחנה ה-88FM, הייתה אפשרות להמשיך לשדר עוד שלושה ימים, ואז יכולנו להיפרד מהמאזינים שלנו, וגם אנשים תיעדו את המפגש הזה, באו מאזינים לשידור. ואפילו ערכנו איזשהו קליפ שאפשר לראות אותו ביוטיוב. אם אפשר לדבר על סוף, זה הסוף הכי מוצלח שיכול להיות. אבל לא, לא סוף שמח, אני מניח. זה לא סוף שמח, אבל יש בו גם אה, דברים משמחים. למשל, אפשר לעשות כמה דברים אה, עם המשפחה, בסופי שבוע אפשר גם אה, לא רק לחפש ולעשות תחקירים, יש עוד דברים. ומנוחה זה דבר טוב. אתה מעודד את עצמך. <laughs> לא הייתי בטוח שהיית שהי... נלהב מהתהליך הזה. לא, אני לא נלהב מהתהליך הזה, אני חושב שזה תהיה בכייה לדורות. שככה מוחקים רשות כל כך מפוארת, שהיו בה דברים שצריך לשנות ולתקן. בעיקר, הרדיו היה מצוין. השדרנים היו מצוינים, ושם לא היה הרבה מה, מה לתקן. אבל uh, ברגע שזה נמחק, כבר זה לא יהיה אותו דבר בעתיד, לעולמים לדעתי, זהו. אני לא מבין, אין שנאה? ממש לא. לא, עלה בדעתך הרעיון שאיזה אפסים החליטו את ההחלטות השרירתיות האלה? ומי הם בסך הכל? אני לא חושב אף פעם ככה, אתה יודע? אני חושב שכל מה שקורה... הוא יכול להיות לטובה, ודלת שנסגרת יכולה להיפתח דלת אחרת. וזה מה שהיה, זה מה שקורה. אני לא מחפש אשמים, אני מחפש להסתכל קדימה. כן, אבל בכל זאת זה לא היה מדבר גלוי. זה לא נעשה בצורה הגונה. זה היה בצורה אולי בלתי אפשרי ולא אנושי. נכון. אני הייתי שם ביום האחרון בחצר הרדיו, ושמעתי סיפורים קורעי לב, וכשמחליפים אנשים באנשים אחרים, זה הרבה יותר פוגע. אתה יודע שמפעל למשל נסגר, הוא לא רווחי, אז אין מה לעשות, זה כואב מאוד לפטר את כולם ולסגור את המפעל. אבל כאן בעצם סגרו את המפעל, אבל פתחו אחר. יהיה הבדל. שאלת את השאלה הזו את האנשים שהחליטו על התהליך הזה? לא, לא יצא לדבר איתם, אבל הבנתי שהיה עניין קואליציוני, ולא יכלו ליצור מצב שרשות השידור תמשיך בשיקום שלה. אז בזה נגמרה כל הפרשייה הזו. כן, אבל תשמע, עשיתי שם דברים במשך 25 שנה. שאני מתגאה בהם. כמו? Yeah, ש... yeah. עשיתי למשל תוכנית שקוראים לה כל ההתחלות, שבה ראיינתי במשך 15 שנה, אומנים בהתחלה ישראלים, ואחר כך אומנים בינלאומיים. אומנים בינלאומיים, אני חושב שהם מעל 100 אומנים, שעד היום אני לא מאמין שזה קרה. אומנים שגדלתי עליהם, אומנים כמו... טום ג'ונס, וקליף ריצ'ארד, ופול אנקה, וניל סדקה, וחוליו אגלסיאס, ואומנים מתחום הרוק, חברי להקת דיפ פרפל, והסקופיאנס, ודמייזור דמעות, רשימה כל כך ארוכה. זה היה מאוד מעניין. למה נתתם לזה שזה יקרה? שהרשות תיסגר? כן. תראה, אני לא יודע מה יכולנו לעשות. אנחנו היינו בידי אנשים שמחליטים החלטות. והדברים קורים כאן בגלל עניינים פוליטיים. אתה יודע, גם uh, מהנדס העיר, אם הוא לא חבר באיזה מפלגה, הוא לא יכול להיבחר לתפקיד שלו רק בגלל המקצוע שלו והיכולת שלו. אז יש גם דברים שהם uh, פוליטיים, וצריך להסתגל לזה. זאת הייתה דעה כללית? לא. אני חושב שהרבה אנשים uh, חשבו שאפשר לשקם את רשות השידור. אבל äh, נכפה עלינו לסגור. מה זאת אומרת נכפה? הודיעו לכם, מפטרים את כולכם. תראה, דיברו על זה שלוש שנים, ובכל פעם דחו את זה בשלושה חודשים, ובעוד חצי שנה, ועוד שלושה חודשים, ועוד חצי שנה, והאמת היא שאני לא האמנתי שהרשות תיסגר. חשבתי שימצאו איזושהי דרך. לא לגרום לעניין הזה להתבצע, כי זה נראה לי משהו חסר היגיון, אבל זה קרה. הידע שלך במוזיקה? כן, יש לי ידע מהילדות בתור אספן אה, תקליטים ושומע רדיו, מאזין הדוק, והתחביב הזה הפך להיות אה, תחביב ש... התגבר עם השנים ונעשה למשהו יותר מקצועי. בוא תאר לי מה פירוש התוכנית שלך, איך אתה מתקשר עם האומנים ואיך עם הקהל. תראה, אני כמאזין רדיו, חשבתי לעצמי איך אני יכול לראיין אומנים. והמודל שהכי אהבתי לשמוע כמראיין זה אהוד מנור. אני אהבתי את הגישה שלו, של הפרגון. הגישה החברית, לא לחפש מוקשים, וזה מה שהנחה אותי. אבל אמרתי לעצמי, הרי אהוד מנור מכיר את כולם, כי הוא עובד איתם, אולי הוא כתב להם שירים, אולי הוא מסתובב איתם, מתחבר אליהם. ואז אני אמרתי לעצמי, כשאני אראיין, אני אעשה כאילו אני מכיר את האומן 30 שנה. וזה מה שהיה. התקשרתי לקוני פרנסיס. היא, דרך אגב, עדיין לא הגיעה לארץ, לא להופעות ולא לביקורים, למרות שהיא רצתה, וברגע האחרון הניסיונות שלה לא הצליחו. התחלתי כ... כאילו שאני מדבר איתה, כאילו שדיברנו לפני שבוע, ו קוני, how are you? בצורה מאוד חברית, וזה, והגישה הזאת היא, היא פותחת. עכשיו, כשאתה גם מתחיל לדבר, ורואים שאתה... מתמצא בחומר, ואתה בעצם מפריד ביניכם אוקיינוס. אתה נמצא בקצה העולם, אה? היא בקצה העולם, ואתה צריך למצוא חן כן בעיניה. וההשקעה הזאת היא מאוד משתלמת. כי היא סיפרה לי, למשל, אני אתן לך דוגמה, שאחרי הופעה שלה, היא עלתה לחדר המלון שבו התגוררה, וחיכה לה מישהו עם סכין בתוך המיטה שלה. נחמד. זה לא היה כל כך נחמד. <laughs> היא אמרה שבוע לה, שעתיים, אלוהים אדירים. ואני לא יודע אם היא סיפרה את זה הרבה בראיונות. היא סיפרה גם שאח שלה נרצח על ידי המאפיה האיטלקית. והיום היא לבד, בלי משפחה. היה רעיון מאוד אישי ומרגש. ואחרי שהרעיון נגמר, היא הרימה טלפון לניל סדקה, ואמרה לו, תשמע, כדאי לך להתראיין. באמת אחרי זה היה ריאיון עם ניל סדקה, גם מעניין. קודם כל הוא נזכר בשירים שלו שהוא שר בעברית, שהוא הקליט בשנות ה-60 כאן, גרסה לאו קרול בעברית, וגם הפתעתי אותו. אתה יודע, אני תמיד משתדל להפתיע את האומנים שאני מראיין, אני מחפש עליהם כל מיני דברים מעניינים. ואמרתי לו, ניל, אתה יודע, אתה כתבת לקוני פרנסיס את השיר, Where the boys are. ואני עכשיו רוצה להשמיע לך את הקטע שאתה שרת, השיר הזה. אז הוא אמר לי, כן, נכון, אני כתבתי לה את זה, אבל יש רק ביצוע בהופעה שלי. אמרתי לו, עכשיו אני אשמיע לך ביצוע שהקלטת באולפן. הוא אומר, לא יכול להיות, בוא נשמע. והשמעתי לו, ביצוע אולפני, ואז הוא אמר, וואו, תודה לך שהזכרת לי. וזה בעצם המוטיב שלי, שאני מחפש דברים מיוחדים, דברים מעניינים. רוצה עוד סיפור? אני אשמח. למשל עם חנוך. קראתי בספרים וכל מיני מקומות שיש לו שיר שקוראים לו ילדים של החיים, שאריק איינשטיין שר. אבל יש ביצוע של שלום עצמו, שנכלל בסרט שקוראים לו ג'ימי היפה, סרט הסברה של משרד ההסברה של אז, נגד שימוש בסמים. אבל לאף אחד לא היה את זה. התקשרתי לקוטנר, לא היה לו את זה. לאספנים, אף אחד לא היה לו את זה. בתקיטייה אצלנו, אף אחד לא היה לו. ואז אמרתי, אם אני משיג את זה, ותהיה השמעת בכורה עולמית, איך שאומרים, אז זה עשיתי את שלי. וזה לקח שלושה חודשים. פניתי למשרד ההסברה, לסינמטקים בירושלים. בסוף מצאו את זה. באיזשהו מרתף בסינמטק בירושלים. זה היה על בטא, פורמט בטא, והיו צריכים לשלוח את זה לאולפנים בהרצליה, ורצו ביטוח וסיפור, ואז uh, הם הסכימו להתנדב שם באולפנים בהרצליה, כי הם הכירו בחשיבות של העניין, שמגלים פה שיר של uh, שלום חנוך שלא יצא אף פעם, ו... בסוף הגענו לשיר, וההתרגשות באולפנה הייתה מאוד גדולה. במיוחד שלום מאוד התרגש לשמוע את השיר הזה, אני חושב שהוא שמע אותו רק כשהוא הקליט אותו. אז הפירות מגיעים כשאתה עובד קשה כדי להשיג אותם. אתה מפתח את המפגשים האלה בטעם האישי, או שאתה עולם מסודר, שאתה תלך, תעשיר את הקהל שלך בכך וכך דברים? גם וגם, כי אני... באופן טבעי אני מערב את הטעם האישי שלי, ואני מאוד מאוד משתדל שיהיה לזה ערך מוסף. זאת אומרת, גם שיהיו סיפורים מאחורי השירים, וגם מעבר לזה שיהיה גם דברים חדשים שעוד לא שמעו. למשל, מישהו פעם התקשר אליי, אמר לי, תשמע, אני עבדתי עם ארקדי דוכין לפני שהוא התחיל להצליח, לפני לחברים של נטשה. ויש לי פה קלטות שהוא נתן לנו, למשרד שלנו, ואם תקליט אותו, תראיין אותו, תשמיע לו את זה. באמת שמעתי, בחרתי לי שני קטעים, וכשהגיע הראיון עם ארקדי, שאלתי אותו, על מה אתה אוהב לנגן יותר, על פסנתר או על גיטרה? הוא אמר לי, אני מאוד אוהב לנגן פסנתר. ושאלתי אותו, מה עם גיטרה? הוא אומר לי, אני אוהב לנגן גם בגיטרה. ואז השמעתי לו קטע של דקה וחצי, שהוא מנגן על גיטרה, והוא שר, אני אוהב לנגן בגיטרה, זה עושה לי כיף. שיר שלא יצא אף פעם, ולא, הוא גם לא יצא, זאת אומרת, זה משהו ביתי, והוא מאוד מאוד הופתע לגלות, הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע מאיפה יש לך את זה, אבל אם אתה יכול לתת לי הקלטה, אני מאוד אשמח. <laughs> כן, הדברים האלה עושים את התוכנית. הדברים הפיקנטיים האלה משפיעים על הרמה של התוכנית, ועל, אתה יודע, אני אספר לך גם uh, סיפור נחמד שהיה לי עם נתן זך. הזמנתי אותו לרעיון, ולפני הרעיון ישבנו במזנון, ושתינו קצת קוניאק, ואתה יודע, 아... שיהיה שמח. ברור. <laughs> <laughs> ונכנסנו באיחור לאולפן, ואז אני אמרתי לו, תראה, נתן, אני אראיין אותך, אבל את השירים אני אשים חלק מהם, ובאולפן הבא, כדי לא להזמין אותך שוב, אני אשתול אותם במלואם. הוא אמר, בסדר, בסדר, התחלנו לדבר, ושמתי שם שיר, אני חושב, של אריק לוי, מסתבך והולך, אני חושב שזה היה, והשמעתי דקה מהשיר, ואז אני מוריד, ואני אומר לו, תשמע, אני אשים את השיר במלואו יותר מאוחר. הוא קם, התחיל לצעוק, אני מכיר אתכם ברשות השידור, אתם שקרנים ורמאים. ואני לא אעבוד איתכם יותר. קם והלך. אמרתי, מה עושים? מה... אמרתי, נחכה, נראה מה... למחרת טלפון מנתן זך. תגיד, אלי, מה, מה היה אתמול? אתה זוכר? אמרתי לו, לא, לא זוכר, מה היה? הוא אומר, טוב, גם אני לא זוכר, בוא נקבע תאריך חדש. זהו, ככה בסוף עשינו תוכנית גם שהייתה מאוד מוצלחת. אני זוכר שישבתי אצלו פעמיים, חמש שעות בבית. ועברנו על ספרים, ושאלתי אותו איזה ספר היה הראשון, אמרתי לו, בוא נעשה תוכנית כרונולוגית לפי הכתיבה שלך, לא לפי נושא אחר, לא לפי ההקלטה ולא לפי נושאים, אלא לפי הסדר הכרונולוגי שאתה כתבת אותה. וזה מאוד הצליח. זאת תוכנית מאוד יפה, אני זוכר אותה. זה מספיק בשביל ככה לחוות את ההנאות הקוליות. כן. תשמע, יש גם אומנים ש... כבר לא איתנו, שזה, יש מזכרת מהם. כמו נתן יונתן, ואהוד מנור, ואריק לביא, וחיים חפר, ושמולי קראוס. תשמע, שמולי, אתה הכרת אותו? בוודאי. <laughs> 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 אמרו לי ככה, תראה, אתה יכול לראיין אותו, אבל אם הוא יתרגז אליך, ולא לקח את הכדורים הנכונים, הוא יכול לתת לך אגרוף. לקום ולתת לך אגרוף. אמרתי, טוב, זה אתגר טוב, זה נחמד, מצא חן בעיניי העניין הזה. נסענו, לקחנו אותו מהבית, הבאנו אותו לאולפן, והתוכנית קוראים לה כל ההתחלות, שכשמע כן היא מתעסקת עם ההתחלות. והתחלתי עם השיר, אני זוכר, זה היה שיר הגיטרה, והשיר הזה חמש דקות, ואחרי דקה שהשיר מתנגן, הוא אומר, תשמע, תוריד את השיר. אמרתי לו, לא, תשמע, מה, נוריד עוד לא, נגמר, יש עוד כמה דקות. לא, אני לא רוצה לדבר על התחלות שלי, אני רוצה לדבר אישית אלבום חדש. עוד לא יצא, אני נותן לך השמעת בכורה עולמית. אמרת לו, לא, אני מאוד אשמח, אבל euh, אנחנו בתוכנית אחרת כרגע. יש לנו תוכנית כל ההתחלות. ואז התחלתי לדבר איתו, ואמרתי לו, תשמע, הגיטרה הזאת חשובה. איך השגת אותה? אז הוא לא אמר לי שהוא לקח אותה למישהו. הוא סיפר לי <laughs> סיפור כזה. <laughs> <laughs> הוא אמר, תשמע, בוא, אתה יכול לשמור לי על הגיטרה? והוא פשוט לא חזר, הוא אומר. הוא לא חזר לקחת אותה, נשארה אצלי. <laughs> זהו, זה, זה שמוליק, והצלחתי למשוך זמן, ועשינו את ההתחלות, ולקראת סוף התוכנית באמת השמעתי שיר אחד או שניים, אלבום החדש שלו, הייתה לי גם השמעת בכורה עולמית, וגם על ההתחלה שלו, שהייתה מאוד מעניינת, ובסוף התוכנית הוא אמר לי, תשמע, זה מצא חן בעיניי, תבוא תיקח אותי עוד פעם. אלו סיפורים די uh, נדירים. יש אנשים שאתה בידידות איתם? בידידות, כן. ביד... למשל... היית ח... צריך להתחנף אליהם? תשמע, מי שאני מראיין קודם כל, אני אוהב אותו. אני מכבד אותו, אני מפרגן לו, אני לא מחפש מוקשים. חוליו אגלסס, למשל. זה מאוד ריגש אותי שהוא התקשר אליי. הוא, אתה יודע שהוא התחיל בתור שחקן כדורגל? הוא היה השוער של אריאל מדריד. מכובד. כן. הוא אמר לי, תשמע, הייתי שוער לא טוב בקבוצה גדולה. <laughs> כן. ובגיל 20, בערב יום הולדת שלו, הוא נפצע בתאונת דרכים מאוד קשה. והוא היה שנתיים וחצי בשיקום. הוא לא יכל להזיז את הרגליים, הוא לא יכל להזיז את הידיים, את האצבעות. הוא לא ממש אהב מוזיקה באותה תקופה. אבל הזמן הפנוי שלו הוא שמע הרבה רדיו, והרופא שטיפל בו הביא לו גיטרה כדי להתאמן עליה ולהזיז את היד, להזיז את היד ואת האצבעות. וככה הוא התחיל לנגן בגיטרה והתחיל לכתוב שירים, וכשהוא יצא מהשיקום, אבא שלו, שהיה רופא, אמר לו, תשמע, השכלה זה דבר מאוד חשוב, שלח אותו ללמוד בלונדון ספרות אנגלית. ושם הוא הופיע במועדון הסטודנטים. עכשיו אני עוצר לרגע את הסיפור, ואני מספר לך על התחקיר שעשיתי על חוליו. קראתי שבתחילת דרכו הוא מאוד אהב לבצע שירים של אינגלבר טומפרדינק, טום ג'ונס והביטלס. ואני אמרתי איך אני משלב את זה בריאיון. וחשבתי, ועשיתי חיפושים בגוגל, ביוטיוב, כתבתי חוליו, אגלסיאס, אינגלבר טומפרדינק, לא מצאתי כלום. כתבתי חוליה אגלסס, טום ג'ונס, לא מצאתי כלום. כתבתי חוליה אגלסס, ביטלס, מצאתי שיר אחד. I gave her all my love. ואז אני חוזר לסיפור הזה של מועדון הסטודנטים. שאלתי אותו, איזה שירים שרת במועדון הזה? אז הוא התחיל לשיר לי שירים בפורטוגזית, שירים בספרדית. ואמרתי לו, מה עם אנגלית? אז הוא אומר לי, אנגלית לא. אמרתי לו, מה זאת אומרת, נגדית לו, מה, לא שרת שירים של הביטלס? אה, כן, כן, כן. ואז הוא התחיל לשיר לי, I give her home, ואז שמתי לו יחד איתו את הביצוע שלו לשיר הזה, והוא כמעט התעלף. זהו, זה ה... ככה אתה יכול ליצור אווירה טובה שהמרואיין שלך מרגיש שאתה זורם איתו, שאתה מכיר את החומר שלו, מפתיע אותו, ו... פשוט יודע עליו הרבה דברים. כמה שנים אתה עוסק בכל ההתחלות הללו? חגגנו לא מזמן 15 שנה, ועכשיו אנחנו עושים סרט שיהיה איזושהי מחווה למוזיקה הישראלית. ובסרט הזה הוא גם מתעד אלבום, אלבום שיקלט, שאני מקליט ויחד עם אומנים שראיינתי, אמרתי לעצמי, בוא, אולי, במקום לראיין אותם, אולי נשאיר איתם קצת. שאתה והם. ואני והם. אני לא תופס את החלק המרכזי, אני כאילו בשוליים, אני עושה יותר את ההפקה, אבל אני שר כמה שורות. והדבר הראשון שעשינו זה איחוד של שלוש להקות הקצב הכי חשובות שהיו כאן בארץ, זה הצ'רצ'ילים, עוזי והסגנונות והאריות. וכולנו ביצענו, איך קוראים לו? ילו ריבר, שכתב מילים בעברית דני סנטרסון. ואת העיבוד עשה קובי אושרת, ויצא מאוד נחמד. ועשינו קליפ שהיא עשה אילן לאוי, ויש הרבה צפיות ביוטיוב, אתה מוזמן להיכנס. אני צריך ללכת בעקבות היצירות שאתה כבר הצבת אותן. אני עושה עוד דברים, אני עושה למשל איחוד של סולני להקת הנחל. שנות ה-60, מירי אלוני, שולה חן, אופירה גלוסקה, אפילו את מוטי פליישר הבאנו מארצות הברית. וגם אלי מגן הצטרף, ואנחנו שרים ביחד אה, שיר שנקרא, שיר של הזנבור, שנקרא "באביבה תשובי חזרה", ויש לנו גם דואט עם ריקה זרעי, מאוד מרגש, ויש עוד כמה דברים בתכנון לאלבום הזה ולסרט הזה. אתה אמביציוזי? מאוד. מאוד. כן? כן, יש לי איזה דחף שאני חייב להגיע ל... להישגים. אולי זה בגלל העניין הזה של הראייה שלי, שיכול להיות שהיא... בגלל שהראייה שלי היא לא משהו-משהו, אז אני ככה רוצה להוכיח שאני מתגבר עליה בצורה טובה. אבל אני מאמין שלכל אחד יש איזשהו דחף מסוים להוכיח משהו. אבל אתה עושה את זה לבד? כן. אני עושה את כל התחקירים. את כל ה... את הריאיון, חוץ מטכנאי שנמצא, שמקליט ועורך. כן, אני שמעתי כבר תוכניות בתחנות אחרות, שיש שם איזשהו צוות מאוד גדול, אבל אני עושה את הכל לבד. מדוע אתה מראיין? יש לי איזושהי שאיפה לדעת דברים, וכאילו דרכי לספר את הסיפור. אני בעצם מרגיש, אתה יודע, כמו... במאי, שמביים הצגה. כן. זה לא קרה, אני, לא, אני, אני חלק הפחות חשוב. ב... אני כמו איזה שוטר תנועה שמכוון את התנועה. אני לא, אני לא מתערב יותר מדי, אני לא שואל שאלות ארוכות. אני כמעט לא שואל שאלות גם. אני יותר משוחח. אני, אני לא שם סימן שאלה, כמעט אף פעם בסוף. אני מדבר. וזה יוצר שיחה, והשיחה הזאת, ואני... רוצה להגיע למשהו, אני רוצה ל... להגיע לסיפור, לתת לה... למחזה הזה לקרות, המחזה הזה ברדיו. אמביציוזי בכל זאת. כן, אתה יודע, אני קצת, דיברנו די הרבה על רשות השידור, וקצת הפריע לי שפחות דיברו על העניין המוזיקלי. <laughs> כן, תראה, פה בגלי צהל, למשל. יש תחנה שקוראים שקור, לה גלי צה"ל, שמשדרת אקטואליה והרבה מלל, ויש לה משהו כמו 25 אחוז, מאוד מאוד מכובד, ויש גלגל"צ, שהיא משדרת רק מוזיקה, וגם דיווחי תנועה, אבל היום אתה יודע, כבר פחות צריכים דיווחי תנועה, אבל היא תחנה מעולה, ממש מצוינת, עם הצלחה, אי אפשר להתווכח, וגם יש לה 25 אחוז. תראה, זה שווה בשווה. אנשים בארץ מאוד מאוד אוהבים מוזיקה, אני מעריך, גם ברשות השידור, ברשת ב' היה גם כן מסביבות 25 אחוז, ובג' וב-88' יחד גם היה 25 אחוז. אנשים אוהבים מאוד מוזיקה. החלטה שרירותית בעצם. כן, אבל אנשים, תראה, למשל מאוד שיבחו, ובצדק, את נגיד כרמלה מנשה, ואת קרן נויבך, ואת מיסטר גולן, נכון? את אריה גולן. למה לא שיבחו את נועם גילאור, שיש לו תוכנית מצוינת סיפורי שיר, ומעשירה את התרבות הישראלית ואת הזמר העברי? למה לא שידרו? למה לא, למה לא אמרו את זה? לא יודע, כי כאילו, זה יותר חשוב, החדשות וזה לא נכון. זה לא יותר חשוב. תראה, עכשיו ב-88' יש איזושהי מהפכה. רוצים להפוך אותה מתחנה של נישה מוזיקלית מעניינת, לתחנה... שהיא תואם גלגלצ. אומרים ככה, אנחנו הצלחנו בגלגלצ, בואו נהפוך ה 88' לגלגלצ' סוג ג'. ותראה מה קורה, אנשים יוצאים לרחוב. אנשים הקימו דף פייסבוק, שקוראים לו משמר 88'. והייתה הפגנה, והולכת להיות הפגנה, ואמנים מצטרפים, ואנשים מדברים, אנש... תראה, מה זה מוזיקה בעצם? מה זה רדיו? זה תרבות הפנאי שלנו. אם בכל התיאטרונים יציגו את אותן הצגות עם אותם שחקנים, אתה יכול לתאר לך דבר כזה? אתה יכול לתאר לך שכל התחנות יהיו אותו דבר? הרי אנחנו שידור... שחקנה, שיעמום. זה שחקנה, זה שיעמום, בדיוק ככה. זה רדידות, ואז גם אין לך מה לשמוע, אתה תחפש משהו אחר. אבל אני חושב שזה מחובתנו. תשמע, יש קול למוזיקה. כל המוזיקה יש לו אולי אחוז אחד האזנה. אז מה, לזכור אותו? לא. צריך לתת לאנשים ליהנות, צריך לתת לאנשים לבחור. בכל מקום בעולם יש תחנה של קאנטרי, ותחנה של בלוז, ותחנה של ג'אז, uh, וחדשה וישנה, אבל פה רוצים לעשות הכל אותו, אותו, אותו דבר. זה נורא. למה זה קורה? כי מנהלים רוצים להראות הישגים. והם חושבים שאם הם יעלו מ-7% ל-9%, יגידו איזה גאונים הם. אבל לא מעניין אותם המאזינים, לא מעניין אותם שזו לא תחנה פרטית שלהם, שהם שידור ציבורי שצריך להתחשב במאזינים. אתה יודע, מישהו כתב לי, פרופסור ממכון ויצמן, כתב לי, תראה, אני בשוק שהורידו את התוכנית שלכם מציאות שלך ושל נועם גילאור. אז מה? אנחנו נקטוף את, את הפרחים בגלל שלא כולם רואים אותם? אנחנו נהרוס את כל שמורות טבע בגלל שלא כולם מבקרים בהם? תנו לאנשים ליהנות ולברוח מהמציאות הקשה שיש לנו. אנשים רוצים אלטרנטיבה, אנשים רוצים לשמוע משהו אחר. אם אתה רוצה לשמוע גלגלץ, זה נהדר, תשמע גלגלץ, אבל... תן לי אלטרנטיבה. אם אני לא רוצה לשמוע שירים מאוד מאוד מוכרים, ואני רוצה להתחדש, ואני רוצה לשמוע דברים קצת פחות ידועים, אז תן לי אלטרנטיבה, ונראה מה יהיה במאבק הזה. אבל הנושא המוזיקלי, אני חושב שלא שמו מספיק דגש עליו. יותר דיברו על העניין הפוליטי והחדשותי, שזה, אני מבין שזה מעניין פוליטיקאים, אבל המוזיקה, אני מעריך ש 40 אחוז... ואנשים בארץ רוצים לשמוע מוזיקה נטו. וזה המון, זה מיליונים. אתה יכול לעשות השוואה לארצות אחרות? כן, בכל מקום בעולם. למשל. ארצות הברית. טוב, תשמע, אנחנו מדינה קטנה. הריכוזיות כאן, לא רק בענייני רדיו ותקשורת, בהרבה דברים. יש ריכוזיות, ואין הרבה אלטרנטיבות, והמחירים יקרים. ויש הרבה דברים בגלל שאנחנו קטנים, אבל כשיש תחנה שהיא שידור ציבורי, היא צריכה לתת מגוון לכל סוגי האנשים. לאנשים שאוהבים את זה, ואנשים שאוהבים את זה. הנה, לך למשל יש תיאטרון נטו. הוא אלטרנטיבה למשהו. אתה לא בא ואומר, טוב, אני אקים תיאטרון, שהוא עושה מחזות זמר. <תאמר> אתה אומר, <תאמר> אני אתן אלטרנטיבה, מחזות זמר כבר יש. עושים. והבימה עושים בקאמרי, עושים בבית לסין, אבל תיאטרון נטו לא עושים, אני רוצה לתת אלטרנטיבה. יש לי אוהדים לזה, ויש אנשים שאוהבים את זה. אז הנה, דוגמה למשהו של פתרון, של סוג שונה של תיאטרון, וזה מה שאני חושב שצריך להיות ברדיו. צריך לתת כמה שיותר. עכשיו, גם אם זה לא מסחרי, וזה כן מסחרי, אבל גם אם זה לא מסחרי, זה צריך להיות שם, בשביל זה יש שידור ציבורי, בשביל זה אנשים משלמים מיסים בישראל, כדי שתרבות הפנאי שלהם תהיה עשירה כמה שיותר. תגיד, היית מאוכזב לא כבשת את, את הכל בבת אחת. תראה, קודם כל הגעתי להישגים בינלאומיים. שלוש פעמים בפסטיבל ניו יורק, התוכניות שלי זכו להיות בין חמשת הספיישלים הכי טובים בעולם. יפה. שזה, כן, ראשונה הייתה עם איין גילן, שהוא הסולן של Deep Purple, שהוא בעצם, אתה יודע, התוכנית הראשונה שאני הקלטתי, זאת אומרת, זה מדהים, כאילו אני הקלטתי את האומן שהכי רציתי לראיין ראשון. <laughs> זאת אומרת, מה שבא אחר כך כבר לא היה, כבר, כבר היה קל יותר. והתוכנית השנייה הייתה בוב דילן דאס קאברס, זאת אומרת, גדול היוצרים של השירים, הסינגר סונג רייטר, שר שירים של אחרים. והמאזינים פה בארץ, וגם המאזינים האמריקאים, מאוד מאוד הופתעו שבוב דילן שר שירים של אלוויס, ושירים של סמובה גרפון כאלה. אני תמיד מחפש לשים את האצבע במקומות האלה, שלא דברים שהרבה יודעים. והתוכנית השלישית הייתה אלטון ג'ון, שר שירים של מצעדי הפזמונים של 1970, שאלטון ג'ון היה בתחילת דרכו נגן אולפן. נגן וזמר אולפן. הוא למשל ניגן עם פסנתר בשיר הידוע של ההוליס, הוא לא כבד הוא אחי, he ain't heavy is my brother. וגם שר כל מיני שירים, העסיקו אותו, לשיר שירים ממצעדי הפזמונים, כדי למכור את כל... האלבום של מצד הפזמונים, בביצועים הלא מקוריים שלהם. והוא שר את יאלו ריבר, הוא שר את The Summer Time ואת The Dasty של קט סטיבנס, וזה מאוד מאוד מעניין. וזה זכה להכרה בינלאומית, ואני מאוד שמחתי להגיע לשם, לניו יורק, ולהיפגש עם אנשים מארצות הברית, מ-NBC ומ-BBC באנגליה ו abc באוסטרליה. ואני חושב יחד עם אירלנד זה היה, שהיינו בין חמשת הראשונים. זה היה מאוד מעניין ומאוד, ומאוד התגאיתי בהישגים האלה. אני רוצה לחזור אבל לאיין גילן, כן. שסיפרתי לך שהוא היה האליל שלי בילדות, המרואיין הראשון, ועשיתי את התחקיר גיל? עליו. באיזה גיל? בגיל 13. הם התחילו עם לעשות רוק כבד. ואז האבות, אתה יודע, של הנעורים, ההורמונים של הנעורים הקסחניים. היו למעלה. כן, בטח. ועשיתי תחקיר עליו, וגיליתי שאימא שלו, בהופעות הראשונות שלו לפחות, בעשרות ההופעות, היא תמיד ישבה על הבמה, אבל בצד, אתה יודע, שהקהל לא רואה אותה, אבל היא יכולה לראות את הבמה. ובעשרות הופעות היא לא פספסה שום הופעה של הבן שלה. ואז אמרתי לעצמי, איך אני יכול להכניס את האימא של איין גילן לראיון בצורה טבעית? <laughs> ואז גיליתי, יש שיר של דוריס דיי כסרה סרה, I ask my mother, what will I be? ואז גיליתי שאיין גילן שר את השיר הזה לפני שהוא היה בדיפ פרפל בלהקה הקודמת שלו, אפוזוט סיקס. אמרתי, זה נחמד, אני אשמיע לו את זה, ואשאל אותו, מה אמא שלו לא רצתה שהוא יהיה? באמת השמעתי לו את זה, ואז הוא אמר לי, הוא הפתיע אותי ואמר לי, היא בטח רצתה שאני אהיה רופא, או משהו אקדמאי, אבל uh, אני נמשכתי לדברים אחרים. ואז בסוף השיר, יש קטע שהם, אומר, שהם, שהם אומרים מה הם רוצים להיות. הוא אומר, I want to be a singer. הוא שר. I want to be a singer, והשמעתי לו את זה, והוא נזכר בזה, וזה גם סלל את הדרך להמשך רעיון מאוד מאוד מוצלח. אתה יודע, גם הומור צריך להכניס לרעיון, אתה בטח יודע. את לא צריך לספר לך. אני נזכר ברעיון שעשיתי עם הסולן של הסקורפיאנס, שמעת לו, תשמע, הקלטתם שני שירים, שעכשיו אני אשמע לך שני שירים, ואני אעשה לך חידון, אני אשאל אותך, מה הקשר בין השירים, ואם תדע, תזכה בחולצה של הסקורפיונס. איך זה פה. אז עשה כבר אווירה אחרת. כן. אלי לפיד. כן, אנקלה. תגיד לי, אין שעמום במוזיקה? יש שעמום במוזיקה. תלוי מה אתה מחפש בעצם. זה תלוי בך בתור בן אדם. תראה, אם אתה אוהב לשמוע להיטים ודברים מוכרים, ואין לך שאיפות מאוד מיוחדות. אתה רוצה לשמוע מוזיקה ברקע, או להעביר את הזמן, אז זה יכול לספק אותך. נעימות. כן, אפילו מוזיקת מעליות, מה רבה. כן, בהחלט, כן. אבל אם אתה מתעניין, ואתה רוצה לשמוע דברים מיוחדים, ואתה אוהב סיפורים, דרך אגב, לא כל אחד אוהב, אתה יודע, ראיונות ולשמוע סיפורים. יש אנשים שאוהבים רק שירים. אבל יש אנשים... שאוהבים לשמוע רעיונות, והם מכורים לזה. נתת <מתתה> כאן דוגמאות עשירות מאוד כן. לדברים, אבל אתה יכול להגיד לי שמשהו קרה. תראה, יש כל מיני אומנים שבגלל שגדלתי עליהם, אז זה ממש אני הרגשתי שיא. למשל, להקת הדורס, שהיא להקה מיתולוגית. אולי אחת הלהקות הכי אהובות עליי, האמריקאיות. והם הגיעו לארץ להופעות, בלי כמובן ג'י מוריסון, שהוא נפטר בשנת 71. אבל שאר הלהקה הגיע, הגיטריסט והקלידן, ויחסי הציבור פנו אליי ואמרו לי, תשמע, אתה יכול לראיין או את אה, הגיטריסט רובי קריגר, או את הקלידן ריימן זרק. ואנחנו ממליצים לך על רייק, כי הוא יותר דברן, הוא ההיסטוריון. ורובי קריגר הוא הרבה יותר מופנם, וקשה לדבר איתו, והוא... עד שמוציאים ממנו משהו, זה קצת צריך לעבוד קשה. ואני כמובן שיחלטתי לבחור ברובי קריגר. זה ברור רגע. כי, <laughs> כי זה כמובן אתגר מאוד מאוד גדול, ואם לא כולם מראיינים אותו, אז בטח שאני ארצה. בתחקיר, קודם כל גיליתי שהוא נולד בשמונה בינואר. זה כבר הדליק אותי. כי למה? בתאר... <laughs> כי בתאריך הזה נולדו גם דויד בואי <laughs> וגם אלוויס <laughs> פרסלי. אמרתי, זה מתאים לי. אלוויס פרסלי ודויד בואי ורובי קריר, והתחלנו התחלה טובה. וההתחלה של התוכנית הייתה מאוד מעניינת. קצת התחנפות, דיברת על התחנפות קצת? דורס, בתחילת דרכם, הופיעו אצל עד סליבן בטלוויזיה. אמריקאית. כן. ובשנות ה-60 הייתה מאוד מאוד הקפדה על המילים, girl, we couldn't get much higher, היו מילים גסות. <laughs> ואל סליבן ביקש ממנו לשנות את זה. והם אמרו לו, אוקיי, אין, ברור, אנחנו נשנה וזה וזה, וזה היה שידור חי, והם לא שינו. ואז כמובן שזאת הייתה ההופעה האחרונה שלהם באל סליבן, אבל זה לא הפריע להם, זה רק העלה את קרנם. והרולינג סטונס, שנתיים קודם, גם הופיעו של אד סליבן, עם השיר Let's Spend the Night Together. תאר לעצמך, <coughs> Let's Spend the Night Together לא מצא חן בעיני אד סליבן, והוא אמר להם, תשנו את זה, Let's Spend some times together, שזה נשמע היום הזוי, נכון? כן. <laughs> <laughs> והם עשו את זה. ואז אמרת לו, תראה, תראה, הרולינג סטונס יצאו חנונים, ואתם שיחקתם אותה, לא שיניתם. אתה בעצם, במשך 15 שנה, אתה מוסיף עוד ערוגה, עוד תווים, עוד דברים, או שנמאסת עליהם. <laughs> טוב, אני לא חושב, אנחנו... אני קיבלתי הרבה מאוד מכתבים ממאזינים, כשהתוכניות ירדו, גם התוכנית כל ההתחלות, וגם התוכנית מציאות. שעשינו ב-88, אני אספר לך סיפור שמישהי אמרה לי השבוע, סיפרה לי אותו. היא נסעה לטפל בקרובת משפחה שלה, שגרה בבאר שבע והיא גרה בתל אביב, שעה, שעה וחצי נסיעה. והיא נתקלה בתוכנית הזאת מציאות, שמשודרת, ששודרה ביום שישי בין שתיים לארבע. אחרי פעם אחת היא כבר התאימה את הנסיעות שלה, היא יצאה לדרך כשהתוכנית התחילה, היא לא יצאה לפני כן כדי לשמוע אותה בדרך, והקרובת משפחה שלה הייתה חולה מאוד, והיא אומרת שהתוכנית הזאת גרמה לה להפסיק לבכות. זאת אומרת, בשעה וחצי הזאת, במקום לבכות, היא שמעה את התוכנית. כשאתה שומע סיפור כזה, ועוד אה, הרבה מאוד סיפורים, איך הרדיו... המוזיקלי, אני מדגיש, הרדיו כן. המוזיקלי משפיע על אנשים, לפעמים מציל, גם היו כתבות שהרדיו הציל אנשים, השאיר אותם בחיים. אז יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לרדיו, וגם לרדיו המוזיקלי, אני מדגיש את זה עוד פעם, כי לא כל כך שמים לב לרדיו המוזיקלי, והוא מאוד מאוד חשוב, מסתבר. תראה, קודם כל מה... מהדוגמה העכשווית, היומית, צריך לעשות תוכנית כזו בלי להשמיע מוזיקה, רק את הסיפורים סביב המוזיקה. נכון, באמת יש פורמט כזה כמו שלך, ואני שמח שאני... הייתה לי הזדמנות להיות פה. אז על כל פנים, אני רוצה להודות לאחינועם בר, העורכת, לטכנאי דניאל איתך, ולאלי לפיד, לך. תודה רבה. איזה שיר אתה רוצה להשמיע? הזכרנו אותו במהלך השידור, השיר ילו ריבר, שלהקת קריסטי שרה במקור, ודני סנדרסון כתב לה מילים בעברית, והוא מספר על להקות הקצב שהיו בשנות ה-60 ברחוב המסגר, ועכשיו מוכרים שם מכוניות. ולפעמים אני עובר שם ונזכר ביילו ריבר. <laughs> האיחוד של הצ'רצ'ילים, עוזי והסגנונות והאריות. הפרויקט של אלי לפיד, קראנו לזה. עד כאן השידור החוזר של התוכנית שאלות אישיות. יעקב עגמון מארח את אלי לפיד. התוכנית שודרה לראשונה ביולי 2017. מאיתנו כאן בגלי צה"ל, שבת שלום והמשך האזנה נעימה. וגם עבדו עם האריות את ילום ריבה ילום ריבה ילום ריבה צורם עמור בתוך ראשי לא חשוב אם לא את הנדנים, חשוב כמו חצות, את ילו ריבון. כל מקום מסמל עבר, גם אחרי שהכל נסגר, מדי פעם אני נזכר חשוב אם לא הכרת את המגנים, חשוב שמבטה השאיר אותך בארנת